להשתמל. תעזב אותו! תעזב אותו! תעזב אותו! תעזב אותו! תעזב אותו! אני מבקר אותך בבית ספר מסיתה. זה נגמר. תזמין למשטרה בבקשה. תעזוב אותו. תעזוב אותו, אתה לא תיקח אותו בכוח. תעזוב לי מיד. אני לא עוזב אותך ואתה בא. לא, אני לא בא איתך. משטרה. אתה יכול לעזור לי? הוא תופס את הילד בכוח. אז זהו, בזה זה נגמר. העניין שלך נגמר פה. שמעת אותי? העניין שלך נגמר. תרגע ומהר, תרגע. זה לא מעניין אותי, אני קורא למשטרה. תרגע עכשיו! אבל תעזב אותו. אני לא עוזב אותו. הוא לא הולך לשום מקום, אני עוזב אותו, הולך לאמא שלו. שלום. אני מבקש שאת מנהלת בדחיפות לבית ספר ברנר. בגבעתיים. תדאג במקום, בסדר. האמא הגיעה לבית ספר לקחת את הילד אחרי שנשללה ממנה המשמורת והיא מנסה לקחת אותו בכוח. מה לי לבוא אל אמא שלי? מה לי לבוא אל אמא שלי? תעזוב לי מיד! תזמינו משטרה! מה? שנייה, זה בכלל, אני מוכר כזה ביניהם, זה לא...
אתה יכולה לצלם בבקשה? תצלמי בבקשה, תעזוב אותו! רגע, רגע, תעזוב אותו! תעזוב אותו, אתה לא תמשוך אותו בכוח! הילד גמר! אתה לא תמשוך אותו בכוח! מה ללכת איתה בכוח? בכוח? יותר מדי, זה לא הגיוני. לא יכול להיות שתמשיך לקחת אותו בכוח. גמרנו. נגמר הסיפור הזה. מה את אומרת? הסיטואציה שאתם צריכים לשמור זה שהיא לא תגיע לילד. תפסיקו לצלם. אני לא יכולה לצלם. יש פה ילד. אז תשפוך אותו בכוח. אז תשפוך אותו בכוח. חונק אותי. הוא לא ייקח אותו. לא, אתה יודע מה עושה לו בבית אחרי זה? שעוד כלום, זה רק ליד הנשים, אתה לא יודע מה קורה מאחורי הדלת הסגורה. הוא לא סתם לא רוצה ללכת אליו. ילד לא סתם לא רוצה ללכת לאבא שלו. אם לא נורמלי הוא היה הולך. לא סתם קבוע להכי מטורפת, כי יש לה שמיותה מלמן. תבין, אנחנו אחרי בדיקה של חוגלות הורית, גמרנו. מה זה אתם רוצה? אתם לא מחליטים שוב. מה זה אתם רוצה? את רואה את כל ההבדרכה? אם אני עוזב פה, אני לוקחת אותו, גמרנו, זהו. זה? לא מוכן, אני לא מוכן. שלא. הוא היה לי את הייתה שם. היא חטפה את הילד כבר. גמרנו, זה נגמר. בית משפט יחליט. כן, בית משפט כבר החליט, גברת. שהוא לא לקח אותו בכוח. זה מה שבית משפט החליט. לא, אבל זה, זה לא, אני לא מבין, זה ילד קטן כזה. אל תיגע לי ביד! די, פיק. אתה השתלט לך ממני! אתה השתלט לך ממני! אתה מחכה. אתה מחכה, אתה אוהב את זה, אתה מחכה למקרות, אין מדע. עוד שנייה שאולים אותו רישיון. זה היחידה שלי שהיא לא תיקח אותו. אתה חונק אותי! קימפן, זה לא נורמלי, קימפן בגרון. בואי, בואי תקרבי, זה בסדר, את יכולה להתקרב. את יכולה להתקרב. אין יותר מצב שאני